הגענו לפינתו של דודי פטימר, שהוא צדיק מוזיקה ישראלית, הבן אדם בקי ולומד ומתעד, ויש לו ערוץ יוטיוב מאוד מאוד חי ומעניין, ובכלל אדם שמעביר המון הרצאות, וזה קצת נעצר בגלל הקורונה וכאלה, אבל אוטוטוטו גם הוא חוזר לבמות, וגם אני בעזרת השם חוזר לבמות. ודודי, מה העניינים? בסדר, קובי, מה שלומך? אני בסדר, אתה יודע, אני מסתכל על החודשים הקרובים וחושב לעצמי, מה יהיה? כן, אז הוא יהיה. נכון, ממש, כאילו. אבל, כן, אבל יש לנו את המוזיקה, שזה תמיד מרומם. כן, אבל גם פרנסה צריך להתפרנס. באמת, זה בעייתי, כן. אתה ברגיל שלך, אתה מאמן כושר. כן, אבל לא חזרתי עדיין לעבוד בזה. כי לא חזרו, אני חושב, לא, זה לא קרה. חזרו המכונים, אבל מעבירים את העובדים ככה לאט לאט. אתה מכיר את השיר זה, מכון? כן. אז מי אתה מביא לנו הפעם? אז היום אני רוצה לדבר על דוד אשת. דוד אשת היה, בוא נגיד, אם נגדיר אותו ככה, אלביס של מוזיק, של סצנת היידיש בישראל בשנות ה-50 וה-60, בחור בלונדיני עם עיניים כחולות, אשכרה יפה תואר, שבאמת הוציא לא מעט תקליטים והיה מאוד פופולרי, אבל בקהילת היידיש, שבתקופה היא זה נחשב עוד קצת פחות מיינסטרים. מה זה פחות מיינסטרים? הם היו דחויים. כל קהילת היידיש, התייחסו אליהם, סגרו להם תיאטראות, האנשים האלה בסופו של דבר, זה, אני חושב, חלק מהקלון שקשור למדינת ישראל, זה היחס שלנו לתרבות היידיש, שממש ביישנו אותה, והרבה מהם עפו לארצות הברית, והפכו להיות הוליווד. זאת אומרת, הרבה מכל הוודווילים האלה, כן, הפכו להיות הוליווד שאנחנו מכירים. חבל, כל הכישרונות האלה יכולים להיות חלק מישראל, אבל אומרים, לא, יידיש זה לא מתאים לצברים. זה ממש, טוב, מה לעשות, זה כבר היה. כן, זה נתפס כגלותי, אבל אז דוד היה בעצם הכוכב של הסצנה הזאת בשנות ה-50 וה-60. אגב, לאחרונה הוא הקליט דיסק חדש, הוא בן 86 כבר. אז כן, נאחל לו המון המון בריאות. שיזכה לאריכות ימים ובריאות טובה. וכן, אז רוב, אז הוא שר גם בעברית, הוא הקליט אלבום משירי טוויסט בעברית בלבד, אבל היידיש זה היה הפורטה שלו, ובעצם הוא נטע לכיוון הפופ, פולנקה, פלטרס, אלביס, וזה מה שהשפיע עליו גם במוזיקה היידית. הוא עבד גם בעד ארצי וכו', ואני בחרתי שנשמע גרסה ביידיש של דוד לנערה ממש עוצר. ממש מגניב. כן, של אריסן, אליזה זיקרי. כן. אז הוא עושה לזה גרסה איבית בעיבוד של מרטין מוסקוביץ' הנפלא. וואו. וזה אי שם היה בסוף שנות ה-60. מגניב לגמרי. אז אנחנו ממש נשמע את זה, וזה ממש מגניב, כי זה, אתה תשמע איך זה ביידיש גם מתקבל לא פחות שמח מבעברית. אז נשאר לי, אתה יודע, להשמיע את השיר ולאחל לך שבת שלום ומבורכת, שיהיה חזרה להרצאות ולהתפרנסות ולכל העבודה שאתה עובד, ואתה עושה דברים מדהימים וטובים ונפלאים, ושבת שלום באמת לך. קובי. דודי פטימר. שבת שלום, קובי. תודה רבה. Yeah. Sotan altitsch kerzen tefteru vi gold On anaden gor farschat fenen gewollt Chod shirot ech shvere oitzer us vermoht Nor zum chosn hot wegen ihr gesorgt Siza noitzer, siza glick A brillant is wert ihr blick Und me darf nicht zu dem glick kein schum antik Siza noitzer, siza glick A brillant is wert ihr Blick Und me darf nicht zu dem Glick Kein Schum antik
junge Paul ist weg von ihm und Geld, weil sie's ergibt's noch voran, a große Welt. Oi verheuchen bar gelebt sich in der Stil, in a Stiebele wie Gott allein nur will. Sie's a Neuzer, sie's a Glick, a brillant ist wert ihr Blick. Und me darf nicht zu dem Glick kein Schum antik. Sie's a Neuzer, sie's a Glick, a brillant ist wert ihr Blick. Und me darf nicht zu dem Glick kein Schum antik. In a Tag hat sich dem Altens Häus verbrennt, Leuten kommen hat sein Tochter gleich erkennt, als kein Äußeres hat mehr schön nicht vermogt, und der Eidem hat zu ihm a so gesagt. Sie's a Neuzer, sie's a Glick, a brillant ist wert ihr Blick, und me darf nicht zu dem Glick kein Schum antik. Sie's a Neuzer, sie's a Glick, a brillant ist wert ihr Blick, und me darf nicht zu dem Glick kein Schum antik. Lei, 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 lei. Lai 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 lai. David Eshet.